רוצים להסיט אותנו, רוצים לעשות אותנו, גברים שאוהבים גברים, רוצים להפוך אותנו למטומטמים, רוצים להפוך אותנו לנוצרים, שבשבת ברעננה וכפר סבא טובלים, רוצים להפוך, לעשות לנו מיסיון, למכור לנו שישו הוא המשיח, איזה משיח, כלב, ממזר. הדורה החדשה שכותבת, כותבת וכותבת על איסוס, על יושקה, כותבת, הניו בייבל, התורה החדשה והמומצאת כותבת שהיו מגיעים לישו, היה תמיד פוסק ברחמים גם על נשים שבגדו בבעלים. הייתה באה אישה נואפת, הוא היה אומר לה, טוב, אתה יודעת, נו, קורה שטועים, לכי, לכי, נשמה, לכי. אנחנו לא פוסקים כמו היהודים סקילה באבנים, ככה היה אומר ישו. למה הוא פסק שאישה שנואפת שתמשיך לנעוף? כי אמא שלו, איך, מה טענת? מה הטענה של מריה? מר להשם, מריה. מרה לקדוש ברוך הוא. מה הייתה הטענה שלה? שישו נולד מרוח הקודש. מריה בתולה! חלי בתולה! זאת הייתה בתולה מגיל 10! זאת הייתה כמו הנזירות שלהם! בסתר, מאחורי הכנסייה, בפארקים, בחדרים האלה. הייתה הביאה את הממזרון הזה. ולמה היה פוסק לאישה סוטה להמשיך? כי אמא שלו הייתה כזו. ומאישה כזו יוצא כלב כזה. והם רוצים למכור לנו שישו הוא המשיח. זה הכלב הכי מסריח שיש בכדור, זה ישו. אוי ואבוי למי שנכנס לפרסומת של אייגוב. אני החלטתי לכם בשיעורים הבאים, אוי למי שמתבונן בדמות הרשעים, בדמות המתנצרים והמנוצרים והמיסיונרים שרוצים להמיר דתם של היהודים. זה כמו להגיד, חנתי, בוא, יש לי אבא חדש. אבא לא פה, הלך, אבא חדש. בוא, אחלה אבא מביא לך, עשיר. הכל מתיר לך, הכל אצלו אהבה, לאו, לאו, חרת. בוא, אבא מתיר הכל, לא כמו אבא שלך. אל תעשה, כן תעשה, רק טוב תעשה, רק תורה, רק מצוות. בוא, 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 רוצה זה? רוצה דיסקוטקים כמו גויים? בוא, אנחנו גויים, בוא. רוצה כדורגל? בוא, כבר, בוא. בוא זה, רוצה בוא, רוצה קטינות? רוצה קטינים? רוצה זה? בוא, בוא, בוא. הכל מותר. מתאים לך אבא כזה? אז איך רואים את הפרסומות שלהם? איך מתעניינים במה שהם אומרים? הם יורדים על תנאים ואמוראים. איך מחליפים את בורא העולם בפרסומת? שהכל שם הסתה, אנטי תורה, אנטי יהדות. נצרות זה חרטה. נצרות זה כלבים אלה. רוצים להכניס לנו ספר תהילים ממיסיון. אל תקראו ישו, תקראו לו יהושע שהוא מושיע. זה מושיע ממזר. אומר רבי נחמן, סוף הדורות, כפירה, כפירה רבה, אפיקורסות ומינות רבה תחדור לעולם. ואוי למי שישב בשקט. והיום אנחנו צועקים מה שאבא שלך היה רוצה שנגיד, כדי שכולנו נשאר פה יהודים. כי לא היה לאבא שלכם ערך עליון מיהדות, תורה, מצוות ומעשים טובים. ואת זה מלמדים רק בבתי כנסיות, רק בשיעורי תורה, רק אצל אנשים כמו אבא שלכם, שהתורה הייתה אצלו ואת עלית על כולנו. כל היתר שקר, הבל ואיסורים. תהיו גאים במי שאנחנו. נכון, לנו יש גדרים, לנו יש איסורים. נכון, לנו יש דברים אסורים, כי לנו יש אלוקים.